אנחנו תוררנו ביום שבת, ולא נרדמנו עד היום. אני רוצה להגיד לכם משהו, וזה אומר את זה מעומק ליבי. אדון דודי אמסלם, אנחנו הורדנו את השעון, אבל אין לי שעון, והתייצבנו על הגדר. לידי, זה שניקה לי את הבית, נשכב על הגדר. ואת מי לא ראיתי? את מי לא ראיתי אתכם? אתכם! וזה ממשיך ככה עד היום. אתם מכירים את התוכנית חבר מביא חבר? זה מה שהיה בכנסת. קומבינות, קריצות עין, שמים אנשים במקומות שלא מבינים בכלל. אז מה אתם מצפים? שהמדינה תתפקד בשעה כזאת? אנחנו בשעת מלחמה והם עוד לא החליפו את הדיסקט.